שוכב על הספה בבית אוהב. כן, הוא בן 30, יש לו חום גבוה, הוא חוזר אל חדר נעוריו. אמא באה ואומרת, תשתה מה שהוא חם, הוא מתעצבן ואומר, לא, לא עכשיו. מסתכל על ארון הספרים הישנים, סיפורים שליוו את חייו. בטרם תשכיביני לישון, תספרי לי על הילד שהייתי, איך שמחתי על הגשם הראשון. הילד בן 30, יש לו חום גבוה, הוא מובטל מעבודה ואהבה. בן 30, אבל עדיין לא יודע מה יעשה כשיגמור את הצבא. אמא באה ואומרת, בוא קצת לסלון, הוא מתעצבן ואומר, לא, לא עכשיו. מסתכל על מדף תקליטים הישנים, השירים שליוו את חייו. תספרי לי על הילד שהייתי, איך שמחתי על הגשם הראשון. חזרת אל ביתי, כן עכשיו את איתי, אני קורא בשמך לביתי. הילד בן 30, יש לו חום גבוה, הוא שוכב על הספה בבית אורח. כן, הוא בן 30, יש לו חום גבוה, הוא חוזר אל חדר נעורה. כשאימא באה ואומרת, יש לך מכתב, הניצוץ חוזר לפתע אליה. הוא מריח באוויר את הגשם מתקרב,